עכשיו אנחנו אל התקשורת במדינת ישראל. עזבו, עוד דיווח כזה, ופתאום באמת אנחנו על סף קריסה. אין יותר מדינת ישראל. רק כי יואב קיש, ורק כי גלנט, ורק כי נתניהו, ורק כי אלוהים ישמור. אבל נשבר שיא אתמול, סקר, פתאום מעבירים מהימין הקיצוני לשמאל הקיצוני, 8 מנדטים, 6 מנדטים, כבר לא, אי אפשר, לא מבין מה קורה כאן. ואני נזקק תמיד לעזרתם של אנשים שאני מחשיב ומעריך, ומעריך את דעתם. בוקר טוב לך, מר יעקב אחי מאיר. בוקר טוב לך, מר רצון. ובוקר טוב לך, מר עמנואל. שילה. שלום אבי ושלום יעקב. שלום. אני תמיד אפוקליפטי כזה, אתם יודעים, אני נסחף, אני לוקח, אבל באמת תסבירו לי איך ממשלה שעוד לא התחילה לתפקד, אני רוצה להבין באמת, יעקב, נפתח איתך, לאחר מכן עמנואל, איך מעבירים קבוצת מנדטים מימין קיצוני או ימין לשמאל קיצוני או לשמאל, או שזה שם, אז זהו, זה... אין עיתונות יותר במדינת ישראל. בבקשה, יעקב. טוב, אתה אומר שאין עיתונות במדינת ישראל, במידה רבה זה נכון. כמה ימים לאחר שהורכבה הממשלה, אז פשוט משעמם, משעמם. איפה הכללות, איפה הגידופים, איפה הפלפולים, איפה זה? זה פשוט ליווה אותנו במשך ימים שלמים. ועכשיו אנחנו צריכים פתאום להתנהג בצורה נורמלית, כמו שאתה מתפלמס בנושאי משפט על דרי וכולי. נכון, ביום חמישי פול דבר, אם יחניתו באותו יום, אם הוא רשאי לחיין כשר או לא לחיין כשר. אבל בסך הכל משעמם. אבל יעקב... אני מאשים את האופוזיציה הנוכחית ביצירה של אווירת שעמום במדינה. זה לא ייתכן. אני באופוזיציה לאופוזיציה. לא ייתכן שאנחנו נשתעמם בגלל השתיקה שלכם. איפה לפיד? איפה שר האוצר לשעבר? מנהיג האופוזיציה לשעבר? איפה הוא? איפה הוא, עמנואל? איפה יאיר לפיד? לא יודע, אולי הוא מופגין בגשרים. היה ניסיון לחמם את האווירה במשך כמה ימים, ממש לחולל כאן אווירה של מרד. אנחנו זוכרים את כל המכתבים למיניהם, הטייסים והמשפטנים והרופאים. לא יודע למה לא היה מכתב של נהגי מוניות, למשל. מה, אני ספרתי בערך 3,000... 3,000 חותמים על מכתבים כאלה ואחרים, אבל אני גם זוכר 2,350,000 שחתמו על נייר רשמי של מדינת ישראל. זה מגוחך גם לעשות סקרים בעיתוי הזה, משום שהסקר הגדול נעשה... ומזה יעקב התחמק אגב, הוא לא ענה לי. אם כי הבנתי את הציניות הבריטית המפורסמת שלו. הסקר הגדול נעשה לפני זמן מאוד קצר. לא הייתי מייחס שום חשיבות ומשמעות לסקרים שנעשים בעיתוי הזה. כן, הימים הבאים יוכיחו האם זה היה הפרץ המרדה הזה, האם זה היה משהו חולף, או שככה יראו חיינו ארבע שנים הקרובות, 4-5, או כמה שתחזיק מעמד הקואליציה. יש כאלה שאומרים 12 שנים. עם הפסקה טכנית לבחירות. טוב, זה באמת... אי אפשר לראות את זה. לא, בכל זאת, עמנואל, גם אתה... אי אפשר לראות את זה בסקר. לא, ברור, אבל בכל זאת, עמנואל, אתה עורך שבועון מכובד במדינת ישראל. יעקב הוא לא רק עיתונאי, הוא גם היה עורך של תוכניות ומגיש תוכניות. ובכל זאת, יש כאן תחושה, תראה, שהממשלה הזאת רק נכנסה לתפקידה, מדברים על כל כך הרבה צרות שנפלו על עם ישראל, וכל הצרות האלה מיוחסות לממשלה הנכנסת, כולל 20% עלייה במחירי הדיור, כולל ארנונה, כולל חשמל, כולל מים, כולל האום. זה קצת מוזיל הכל. למה אני צריך לפסוק, אבי? למה אני צריך לפסוק?
או להתערב, נניח, לא היית מערב אותי בדיון המשפטי שקדם לשיחה עם האורח עמנואל ושלי. אני לא צריך לפסוק בעניין הזה. וזה שיש שימום, יש שימום להאשים את הממשלה הנוכחית בעליית המחירים. חכו, יש עוד זמן. יש עוד זמן, יש עוד הרבה זמן. אני לא רוצה להתנבא כמה שנים תחזיק החודשים או שנים תחזיק מעמד הממשלה הזאת. ועמנואל הזכיר את המכתבים של מכתבי המחאה. כן. אני בקושי יכולתי לקרוא את האותיות, את השמות של מי שחתם על זה. אני לא יודע למה הדפיס את זה באותיות קטנות, אפילו שאני ממושקף, אז אני לא זהיתי. ואני תמתי למה, למשל, החיילים שמשרתים במערכת במחנה, למה הם לא התאגדו וכתבו מכתב? למה הטבחים במחנות צה"ל לא התאגדו וכתבו איזשהו מכתב מרדני כזה? כך שכל העניין הוא נראה לי מפוקפק ולא... הנה, הגיע אליי עכשיו מכתב הימאים. הימאים, אוקיי. הם הגיעו לחוף, הגיעו סוף סוף לחופים. כן, כן. אתה אמרו לדבר על קולות הימאים בבחירות. כן, אני לא מקנא באורחי החדשות ובאורחי התוכניות. אין בערך על מה להתווכח, כן? אין על מה להתווכח. יעקב, אתה היית מבקש סקר זמן קצר אחרי הסקר הגדול? מה פתאום? מה פתאום? מי עשה סקר, תגיד לי? קמיל פוקס, אתמול בחדשות 13. אז לא צפיתי בחדשות הללו, אני לא מעודכן. אבל זה ממש מגוחך. אני חושב שפרופסור פוקס עצמו היה, לא היה מייחס חשיבות כל כך גדולה לסקר שנעשה ימים אחדים לאחר התוצאות. זה פשוט, יש בזה אפילו הטעיה של הצופים, אתה מבין? תן לנו להתאושש, תן לנו להתעורר, תן לנו לנוח, להתקלח וכולי, זה כבר מפרסמים סקר. עמנואל, אתה היית מפרסם סקר כזה בשבע? אני לא הייתי טורח להזמין סקר כזה ולהוציא עליו כסף, לא, זה לא הזמן, זה לא הזמן. בסדר, זה במסגרת הניסיון לעשות דלגיטימציה לממשלה הזאת. הנה היא כביכול כבר איבדה את הרוב שלו בציבור. הנה היא כבר מעלה מחירים, הנה כבר הריבית עולה, הנה מחירי הדיור נוסקים, הנה הארנונה, הנה הכל. אני רוצה להבין. תשמע, אבי, לא כדאי להתרגש. למה? לא, לא. לא כדאי להתרגש. אני אגיד לך, יעקב, ולמה, וגם לך, אני אסביר את נקודת מה יכול להיות שתגידו לי. כי אני מכיר אנשים שאין להם זמן, כמוני, לנבור בענייני תקשורת ופוליטיקה והקמת ממשלות ובחירות, והם הולכים לעבודה, ויש לילדים שלהם חוגים, ויש לילדים להם שיעורים, והם צריכים לנקות את הבית, והם צריכים לתכנן את החופשות שלהם, והם צריכים לעשות קניות, והם מגיעים בשמונה בערב אל הטלוויזיה, והם צרכנים של חדשות, ואין להם זמן לגבש דעה אחרת. אולי עובדים עליהם, אולי מדובר בפייק, והרוב זורם, ולכן אנחנו כאן גם כדי להעיר את ההערות שלנו בנושא, עמנואל. אתה לא מתרגש, אבל... לא, בהחלט, אז טוב שיש תקשורת שמאזנת, טוב שיש גלי ישראל, וטוב שיש בשבע, וטוב שיש ערוץ 14, וגם בכלי התקשורת הגדולים זה כבר לא אותה חידוד דעים שהייתה פעם. אפשר לשמוע לפחות פה ושם גם אנשים כמו עמית סגל וכמו אילה חסון, הם עדיין מיעוט לצערנו, אבל זה תהליך, ובעזרת השם אני מקווה אגב שהממשלה הזאת, למשל באמצעות שר התקשורת החדש שלמה קרי, תעשה גם מעשים כדי לאזן ולגוון יותר את התקשורת הציבורית למשל. תשמע אבי, אני רציתי להעיר הערה אולי לא כל כך חשובה, בכל אופן זה על הלב. כשאני ראיתי אתמול את השר לביטחון לאומי, את עומר בר לב, לא איתו עומר בר לב, את איתמר בן גביר, כאשר משמרות כבוד מלווים אותו והיכנסו למשרד, אתה יודע, זה ממש מדהים. אם אתה חושב על
גביר על, על, על שנים עברו. איפה הוא היה ואיפה הוא היום? היום, היום. כן, כן. הוא הפך להיות השר המרכזי כנראה בתוך הממשלה של... זה דבר... יש לו את זה, נכון, יעקב? יש לו את זה. אני חושב שיש לו את זה. אני חושב שגם אמצעי התקשורת מסייעים לו הרבה. נכון. מרויה. אני חושב, אתה יודע מה? אני חושב שאמצעי התקשורת הביאו את איתמר בן גביר למעמד שבו הוא נמצא היום. פשוט מאוד. זאת המסקנה. למה ללכת סחור סחור? הרי היו ימים שהוא התראיין ביום, ביממה, התראיין מי יודע כמה מספר פעמים. ואמצעי התקשורת הם שגרמו לכך שאיתמר בן גביר היום משמש שר מרכזי על פי וישק דבר, ויש כאלה שיברכו על כך, יש כאלה שלא יברכו על כך, אבל אי אפשר להתחמק מן העובדה הזאת. זה לא הגולם שקם על יוצרו, מתברר יעקב לפי דבריך. זה לא גולם, זה הגאון. הוא התברר שהוא לא גולם. הוא גאון. הוא גאון, הוא לא גולם. ברור. משפט אחרון שלך לסיכום, בן גביר, אימנואל, יעקב, כמה בוקר עם מצב רוח טוב, אני מה זה שמח. לפעמים הוא רק נוזף לי בתוכנית, ככה, אבל תמיד אני מקבל בכיף הערות מיעקב. לא, אבל אני רק מנסה לעורר את עצמי מהשיר, אמרו שמתגעה עליי התקשורת. כן, אימנואל, משפט אחרון לגבי מיקומו ומעמדו היום של איתמר בן גביר. איתמר בן גביר הוא ללא ספק כוכב תקשורת, הוא הוכיח שכמו שנאמר כאן, הגולם כביכול קם על יוצרו. הגאון, הגאון. והוכיח שהוא בכלל לא גולם. כלומר, התקשורת ניסתה שנים להשתמש בו כדי להראות, הנה, תראו כמה שהימנים הם קיצוניים וכדומה, והוא עשה לה בית ספר והשתמש בה כדי למנף את מעמדו מאוד יפה. עד עכשיו בתקשורת וכקמפיינר הוא באמת הוכיח את עצמו כמוצלח מאוד. עכשיו הוא יצטרך להוכיח שיש לו גם יכולת ביצועית, והוא לקח על עצמו משימה מאוד קשה וכבדה בתחום אכיפת החוק והמשילות שהוא נופף בה לאורך הקמפיין שלו. לא נותר אלא לומר בשביל כולנו, הלוואי שיצליח. תודה רבה לך, עמנואל. תודה, יעקב. תודה לכם. בוקר טוב. כל טוב. בוקר טוב.